הערבית, חלאס. די. די לאלימות. די לכיבוש. די לכל דבר שנותן לנו לא לנשום ולא לחיות. באנו לבוא ביחד להגיד שכן שווים לעשות ולחיות בצדק ובשלום בחיים יותר טובים. המון תודה לכל אחד שבא היום. يا يمه والله مش عارف لمين اشكي ايام فينا هدت لحظات صعبه مره הצעקה שאנחנו רוצים לצעוק היום מן המקום הזה שבו נרצח ראש ממשלה בישראל היא צעקה איומה של כאב אינסופי גדול מאוד ונורא מאוד 24 שעות ביממה אז היום רגע לפני שיום מאוחר מדי הגיעה השעה שנחבר יחד את כל הכאבים שלנו ונצעק בקול גדול רגע לפני שמעגל הדמים ישאב אותנו מחדש אל התהום שממנה אין תקומה צריך לצעוק בקול גדול מאוד די לכיבוש כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון.